בשנת 1966 המצב הכלכלי בארץ לא כל כך המיתון חוסר תעסוקה, אבל לפי השירים בפסטיבל של אותה שנה הייתה זו דווקא שנה מתוקה. הפרברים שרו ריח תפוח אודם שני, חדווה ודוד הוסיפו סוכר בדבש ניגר כמי נהר. אוי, דבש מזכיר לי פתגם מקסים, החיים הם לא ירח דבש. מסכים, מסכים. במקום הראשון זכה שירם של חיה כהן וחיים צור, ליל סתיו. ומי שר את השיר המנפצח בתשין כ"ו? הצמד המוכר, יפה מהחשטרון. ואריק איינשטיין מהירקון. עלי שלכת נושבים לאט, ברוח חרב לוחש בלט, קלף נערה לא מגינה של סתיו. שקיעה זוהרת באור זהב, אט אט נושקת לערב סתיו, זו מנגינה של עצב בר של סתיו. יש ניגון שעולה מן הסתיו ומרעיד מיתרי הזהב של חלום, של חלום שנשכח וישוב ויפרח מחדש, ויישוב ויפרח מחדש. 1967, הפסטיבל שגם בספר ההיסטוריה חרוט. בפעם הראשונה הזמינו נוסף על שירי הפסטיבל עוד 5 שירים מחוץ לתחרות, ביניהם שיר אחד שנכתב לפי בקשת ראש ירושלים דאז, זוכרים אותו? גם אז קראו לו טדי. רואים אותו גם היום בכל קונצרט, בכל הצגת תיאטרון, יושב במרכז השורה הראשונה ונרדם אחרי הטקט הראשון. אבל אז, בתשכ"ז, פקח אפילו טדי עין, כאשר עלתה לבמה זמרת קטנה, בעלת קול גדול, והיא שרה אוויר הרים צלול כיין, והקהל כמעט ושכח את כל שירי הפסטיבל. וגם אחרי שהפרס הראשון ניתן, חזר הקהל ודרש, לא הולכים הביתה עד ששולי לא שרה שוב את השיר החדש. שבועיים וחצי לאחר מכן שרו הצנחנים ליד הכותל את ירושלים של זהב. אך מה היה השיר שזכה במקום הראשון באותו פסטיבל? שיר עם טלטלים, שר אותו מייק בורשטיין. מי יודע כמה טלטלים יורדים מעל משכם, תולשים גלים גלים, יכולתי כבר לשמור אותם אחד אחד, אך אם אשיר על כל טלטל אין לו אגמור לעד. מי יודע כמה קווק קווק, מי יודע כמה, מי יודע איך ולמה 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 ולמה. מי יודע כמה הפך להמנון של מס ההכנסה ומשרד האוצר. תשכ"ח, בדיוק שנה אחרי הפסטיבל שבו החלה תקופת ההמתנה, נולדה הטלוויזיה הישראלית, ולכבוד יום העצמאות שודר שידור מיוחד, המצעד. פסטיבל הזמר לא נערך באותה שנה על אף כל הוויכוחים, אולי מפני שכולם היו עסוקים בפסטיבל אחר, פסטיבל חיפוש המציאס בשטחים. למי היה ראש לפסטיבל? למי בכלל היה זמן תוך ריצה מדוכן לדוכן כדי לקנות סבון מסין או עפרונות מטיואן? שנה לאחר מכן נערך הפסטיבל הטלוויזיוני הראשון, פסטיבל קזבלן, או ליתר דיוק פסטיבל יהורם גאון. יהורם שר 3 שירים, 2 מהם זכו במקום השני והראשון. אריק איינשטיין חלם על פראג שנענקה תחת שרשראות הכובש, ויורם שר בלד על החובש. וליצנים חיברו השיר חדש המורכב משלושת המקומות הראשונים. וואה וואה וואה, שר חובש פצוע, שם בדרך חזרה. אך על הדרך חזרה שר אבי טולדנו. אני
אני חוזר בדרך בה טיפסתי בין אורנים גבוהים. אני חוזר בדרך בה חיפשתי אור ולילות גאים. הערים גבוהים יותר בדרך חזרה, המדרון קדם יותר בדרך חזרה. לא היית כאן לצידי בדרך חזרה, לא הייתה זו בשבילי הדרך חזרה. לא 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 בדרך חזרה. והיה עוד שיר יפה באותו פסטיבל שנערך בדיוק לפני 10 שנים, שיר שלא זכה אמנם באחד משלושת המקומות הראשונים, אבל זכה אחר כך להאריך ימים במצעד הפזמונים. שרה אותו זמרת עם שיער מטולטל. שמתם לב שטלטלים עוזרים בפסטיבל? רבקה זוהר שר השיר פשוט ולבבי על אליהו הנביא. ברחובינו הצר פרנגר אחד מוזר, הוא יושב בצריפו ולא עושה דבר. איש אינו בא לקנות ואיש מבקר, ושנתיים שהוא כבר אינו מנגר. והוא חלום אחד שומר אותי בבוא, לבנת מסל אליהו שיבוא, אל תבוא אותו יביא לאליהו. אליהו הנביא. בפסטיבל תפשין למד, שחתם את פסטיבלי שנות ה-60, רוב הטקסטים נכתבו דווקא בידי משוררות, נשים. אילנית שרה השיר של המשוררת לאה גולדברג על אהבתה של תרזה דימון. רבקה זוהר שלה על רבי עקיבא, והמשוררת דליה רביקוביץ' היא שכתבה את הפזמון. במקום הראשון זכה אמנם גבר, חייל צעיר במדי חיל הים. כן, היו תקופות אחרות בהם דיברו על חיל הים, לא רק בדלתיים סגורות. שלמה ארצי בשיר אהבתיה. גם הוא שיר שנכתב בידי משוררת צעירה ואהובה, תרצה אתר. השפעת הנשים על אותו פסטיבל הייתה כנראה כל כך חשובה, עד שגם כשהופיעה שלישיית גברים, הרי מתוך הזדהות עם הגברות, לבשו שלושתם חצאיות. ודווקא חצאיות מיני קצרצרות. היו אלה שייקה, פולי וגברי במחולות ובתוף, ושיר מים לדוד המלך לחבר הכנסת עקיבא נוף, שלא כמו בכנסת, בכל פעם שהרימו השלושה את ידיהם, פרץ הקהל משום מה בצחוק פרוע ורועם. לא במקרה נאלץ מנחה הפסטיבל צחי להזכיר לקהל לשים לב לא לביצוע, אלא לצלילים ולשורות. אבל בכל פעם שהגששים הגיעו למים, מים לדוד, חיפש הקהל לא רק את המים, אלא גם את הצינורות. הזכרנו קודם את אילנית, בפסטיבל אחד שרה בשדה ירוק רדפתי אחריך, שנה לאחר מכן שרה על אהבתה של נזירה והוכיחה שהיא כוכב. אבל רק בפסטיבל שלאחריו זכתה אילנית סוף סוף לשיר את המשיר המנצח, והיא הוכיחה לכל הכוכבים שרק הירח זורח. באותה שנה, שנת 1971, היה עוד שיר נוסף לשירה של אילנית מן השדה הירוק, עוד שיר מתוק מתוק. ססי קשת במקום מספר 2, ומתוק האור בעיניים. איך תוכל לקום וללכת, ודבר מה קורה לך ללכת, וגע עקביך הם לך כנפיים, ומתוק האור בעיניים. דרך דרך באה אליך, ארץ ארץ כאן לרגליך, שמש ברוח ואורכך קיימים, ומתוק האור בעיניים.
שרץ מרוח ואורכת הקיימים ומתוק האור בעיניים. שנת תפשין למד, 1972, ואנחנו עדיין אי שם בין גרמי שמיים. שרו כבר על דלי מלא כוכבים, אשתקד זכה במקום הראשון הירח, עכשיו הגיעה תורה של השמש לנצח. דקל כך. במקום השלישי, גבירותיי ורבותיי, עדנה לב בשיר קרן שמש, קרן זוהר. קרן שמש, קרן אור, אצבעות זהבות, כשעוד קרן פסיה, קרן התימני, קרן פרחי זה שיר השנות.